כמה? אחד לקח חפץ, כוס זכוכית יפה של הישיבה, ושם על הכיסא, בא חברו, התיישב על הכיסא, שבר את הכוס. מי צריך לשלם את הכוס? הראשון, או השני, או שניהם, או אף אחד. מה אתם אומרים? האם השני פטור שיתיישב על כוס? אף אחד. אבל צריך לנמק. אף אחד. אני אמסור למרדכי בניטה ונראה מה. מה, מה, שימוש רגיל. הוא טוען אף אחד. כן, מה הוא אומר? הראשון, למה? הוא שם ברשות הרבים. הכיסא שלך זה רשות הרבים. שמעתם חבר'ה משיעור א', הכיסא שלו? רשות הרבים, אפשר לקחת. טוב, אנחנו ניתן לכם, נדון בשני. בשני. השני, אתה אומר הוא פטור, ואתה אומר... אבל אולי כתוב אדם מועד לעולם. בין בשוגג, בין במזיד, בין באונס, בין ברצון. מה? אין דרכן של בני אדם להתבונן בדרכים. אבל איזה דרכים יש פה? מה, דורכים על הכיסאות? מה אתה אומר? עוד פעם? אין דרכם של בני אדם, אין דרך של אדם להסתכל איפה שהוא יושב. מה? הדרך אדם להסתכל איפה שהוא יושב. רגע, אבל הוא טוען שאין דרכן של בני אדם להתבונן בדרכים, אבל חז"ל אמרו, אדם מועד לעולם, אפילו אונס. אז זה כבר סתירה. מה, מה נעשה עם הסתירה? מה, אונס גמור. זה, מי אמר את זה? התוספות. יש אונס, יש אונס. אונס? אונס. יש אונס שהוא קצת פשיעה, אומרים התוספות, כגון אונס כעין אבידה, שנפלה אבידה ממנו. הוא אנוס. מה אני יכול לעשות? זה נפל ממני. אבל היית צריך להיזהר שזה לא ייפול. וכן, זה אונס שיש בו קצת פשיעה. וזה האונס שכתוב שאדם חייב באונס. אבל יש אונס שהוא מעין גניבה. למה לא נזהרת שלא יהיו גנבים? מה זה בנזר של גנבים? אפשר להיזהר מגנבים? זה אונס גמור, שהוא פטור לגמרי. אז יש שני סוגי אונס. עכשיו אדם, אין דרכן של בני אדם להתבונן בדרכים, זה אונס גמור, כמו אונס של אבידה. לא, אונס של גניבה. מה הוא יכול לעשות של גניבה? ולא כמו אונס של אבידה,
שאתה לא אמור לנבא דברים. ולכן, מי שדורך על חפצים בדרך, הוא פטור, כן? בסדר, אבל אתה לא יכול לגמרי לחסום גנבים. זה מה שאתה עושה. עכשיו, איפה כתוב בתורה אין דרכן של בני אדם להתבונן בדרכים? מה זה כתוב בתורה? מה, יש דין כזה? תשובה, בגלל זה לא צריך דין, נו. מה, אדם נורמלי צריך להסתכל על הרצפה, מה יש? אותו דבר. אין דרכה של בני אדם להתבונן בכיסאות כשהם יושבים. אין דבר כזה. כיסא, ספסל, אמור להיות ריק. מי שם שם דברים? וזה אותו דבר. זה לא דין עצמי בדרך. לא כתוב בתורה הדרך. זה דין. מה הרגילות של בני אדם? לבצע פעולות עם בדיקה מקדמת או לא. ואין דרכם של בני אדם להסתכל על הכיסאות שהם יושבים. כי כיסא אמור להיות ריק. זה לא מחסן כוסות. ולכן השני פטור. כי זה אונס גמור כמו גניבה. ולא אונס קטן כמו פשיעה. יש לי עוד דוגמה. עוד דוגמה שאדם אנוס פטור. חידה. מה? איך? ישן, ישן, ששמו על ידו כלים, ותוך כדי שינה שבר, הוא פטור. מה הוא פטור? הוא אנוס, אבל בן באונס, אבל זה אונס גמור, אומרים התוספות. מה, הוא צריך שהוא תוך כדי שינה לשים מכשיר? מכשיר, כמו שאתה מציע, נגד גנבים. מכשיר נגד סמים חפצים על ידו, שמיד עין אלקטרונית מראה אותו. ודאי שלא. לכן גם הישן, זה אונס גמור. והוא פתור. אני נזכר עוד דוגמה של אונס גמור, שלא נמצאת בגמרא. זה בשוט, שכחתי איזה שוט. זה לגבי שומר. תעביר לי משהו, שכח ברכבת בסל למעלה. יש סל, שמים דברים. אונס. דרכם של בני אדם לשכוח דברים שהם שמים בסל. אז שלא ישים בסל, אז מה, כל הדרך יחזיק זה על, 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 על הידיים? 8 שעות נסיעה ממוסקבה לוורשה, נו באמת. מה אני מדבר? אני לא מדבר שום דבר לישן. ביקשתי דוגמה שאונס פתור. זה מה שביקשתי. השיבה לכוס עוד לא דיברנו. שיבה לכוס זה מדין, אין דרכן של בני אדם להתבונן על כיסאות כשיושבים. אבנו מונחת בחיקו. אדם נורמלי הולך עם אבן בחיק? אתה הולך עם אבן בחיק, תיזהר. זה אונס כמו אבדה. אתה הולך עם משהו בכיס, תיזהר שלא יהיה לך ליבוד. ולכן, השני פתור, במקרה שלנו, כן? שזה מונח במקום שאין דרכם של בני אדם להתבונן על כיסאות כשיושבים. למה אין דרכם? כי לא רגיל לשים...
כי לא רגילים לשים דברים על כיסאות, אבל מי שבדרך גם עלול להיות משהו. אבל אין דרכם שבני אדם, בתורה ניתנה לבני אדם, ולא לצדיקים שהולכים עם העיניים למטה, ורואים כל דבר. כן? לא, כי זה דרכם של בני אדם לשכוח דברים שהם שמים למעלה ברכבת. מתי נסעת בפעם הקודמת ברכבת? ברכבת ירושלים אין איפה לשים. ככה כתוב, אני זוכר איפה ראיתי את זה, שערים מצוינים בהלכה הלכות אבידה. צריך להיות קרח דלת. יש פה שערים מצוינים בהלכה? אפילו... לא יודעים מה זה בספר. טוב. אם כן, השני פתור. אבל, כל מה שאמרתי עד עכשיו, זה לפי התוספות. אבל הרמב"ן לא מסכים. הרמב"ן אומר, כתוב, אדם, חייב אונס רצון, חייב באונס. איפה כתוב? אונס קטן, אונס גדול. וזה התוספות כתוב. התוספות. הרמב"ן, מותר לו לחשוב לכמו התוספות. התוספות אומר את זה מכוח קושיה. הרמב"ן אומר לא, כל אונס אתה חייב. נקודה. אז למה הישן פטור? כי הראשון חייב, ולא צריך לשלם פעמיים. זאת הסיבה שהישן פטור. כי כבר הראשון שילם. אז אם כן, עכשיו אנחנו נדבר בראשון. האם הראשון ששם את הכוס, הוא חייב? מה אתם אומרים? כן, מה אתה אומר? כן, הוא שם את זה במקום לא טוב. הוא שם במקום לא טוב. לא, ועובדה שאדם ששם כאן ברשות הרבים, ומי שנתפל בו צריך לשלם אפילו את הנזקים שלו לגרם. נכון. כאן ברשות הרבים. הלכות גניבה וגזילה. גניבה או גזילה? קופצליטת. מה? לא אכפת לי מדורה ישנה. אני למדתי בישנה. שאלה. הלכות שאלה. כנראה. הלכות שומרים, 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 חושם משפט, פיקדון, קוף פחת בית. מי שנוסע בנסיעה הציבורית ומסרו לו חפץ להוליכו עמו, למסור שמה במקום שיהיה, והוא הניח החפץ אצלו, עיין בשך, ואם גם מאותיו מניח שם, הווה זדר שמירה. ובירדו מהמרכבה שכח החפץ שם. טוב, זה אפילו לא בסל, זה על ידו. דרך שמירה. והמפקיד טוען שהיה לו לאוחזו בידו, כדי שלא ישכח.
יש ללמוד ממה שכתוב באורח חיים קופחת, מי שעוסק בהסקה וסבר שיש לו זמן להתפלל, ועברה שעה, חשיב כאונס. מחינמי, הוא סבר שיש לו עוד זמן לקרוא בידו, ושכח וירד בלוח חפץ. ובשוט יד יצחק, כתב אחד שנסע במרכבת הברזל, הוא מסר לו חברו תלית לו לכל לבנו, והוא הניחו מידו, על המקומות שהם מיוחדים להניח החפצים, וכשירד משם שכחו שם, כתב הוא, דלא פשע, במה ששכחו, דשכחה לא אביא פשיעה, אלא שיש לחוש מצד אחר. טוב, נחזור לענייננו, זה היה אגב. אנחנו חוזרים לראשון, נעזוב את, את מרכבת הברזל. מה? כן, נכון. אבל השאלה אם זה פשיעה או לא פשיעה. כן? אתה מדבר על הראשון? על הראשון, כן. ואם הוא לא, ואם הוא לא שואל את הכוס? זה לא כוס שלו, זה כוס שהיה מונח על השולחן. אבל הוא רוצה ללמוד גמרא. אז הוא לקח את הכוס, שם בצד. תשובה. הראשון חייב, כי הוא שם את הכוס. ממקום שמור, למקום לא שמור. כי למה בכלל שיהיה חייב? הרי זה גרמה. ובגרמה פטורים. הרי הוא לא שבר את הכוס. זה גרמה. אז צריך הרבה להתאמץ. להוכיח שהוא חייב בגרמה כזה. אז יש, אבל מה זה בגרמה? כל אבות נזיקים זה גרמה. אבל התורה חידשה שהוא חייב. אבל אם התורה חידשה בדבר הזה, זה כבר קשה. זה הקצות שיניות ת' ונתיבות רש צדי א', שהמוציא ממקום משומר למקום לא משומר, נחשב לאדם המזיק, ולא לגרמה. כי אתה שמת אותו במקום לא משומע. המקום הוא כזה. זה לא גרמה שעשית פעולה ועקב זה. שמת במקום לא משומע. לכן אתה חייב. הוא לא נשבר. ברוך השם. ונשבר אתה חייב. אותו דבר. אחד לקח את המשקפיים של חברו ושם על הרצפה. ומישהו דרך. טוב, אף אחד לא שם משקפיים על הרצפה. אחד הפיל את המשקפיים ולא נשברו. הוא לא שם לב, הפיל. ואז מישהו עבר, דרך. השני פטור. השני הראשון חייב. כי אתה הפלת למקום. אבל זה לא בכוונה. זה לא מעניין אותנו בכוונה. בין בשוגג, זה שוגג. זה לא אונס. זה שוגג. תיזהר שלא תפיל משקפיים. אחד ירד מן האוטו, הפיל חפץ. רכב עבר, דרס. הרכב ודאי פטור. אין דרכם של הנהגים להתבונן בדרכים. זה דרס. אבל אתה הפלת. לכן, בגלל שלקחת ושמת במקום לא שמור, אתה נחשב מזיק בידיים. זה יהיה נכון לגבי גם מחזיר פיקדון. שומר שכר, שומר חינם וזה. אז במקום להחזיר לו ביד, אני שם במקום לא שמור. אז אני חייב. זה כמו מזיק בידיים. שהוא במקום כזה. כי לפי הרמב"ן, אונס
אנוס, בין באונס, כל אונס. אז למה ישן פטור? כי הראשון משלם. גם פה הראשון משלם. השני זה אונס, כי אדם לא חייב להסתכל על כיסאות, אבל הראשון ודאי משלם, כי לא שמים משקפיים או כוסות על כיסאות. כן. עוד פעם, אין סברה ש... אתה אומר, מה יהיה אם מי ששם את החפץ על יד הישן, שם את החפץ שלו? ואז אתה אומר, הוא לא חייב, כי הוא לא צריך לשלם לעצמו. לא משנה, הוא מזיק בידיים, כי הוא שם במקום לא שמור. הוא כאילו הפקיר את החפץ על ידי זה. עד כאן עלילות בבא קמא על מנת כוסי ביום יקרא. קרה משהו לכוס, וביום יקרא נדע מה עם הכל, כן? הראשון יעבור איסור גם אם לא נשבר בפרט? אתה שואל אם הוא עבר על איסור. זה לא הנושא שלנו, עבר על איסור. אתה שואל האם מזיק עובר על איסור. זה שאלה אחרת. יש אומרים ודאי עובר על איסור. עובדה שהוא צריך לשלם. לא נכון. זה לא קשור. אני, הרבה דברים צריך לשלם. גם אם אתה קונה עגבניות צריך לשלם. וזה לא אומר שעברת על איסור. וגם יכול להיות להפך. אדם ש... אסור לו לעשות, כן, אדם אסור לעשות, והוא פטור. מה? לא, לבייש, גרמה. אסור גרמה. פותקים את הביבים. מי שפותק את הביבים, זאת אומרת, הוא שופך את כל הלכלוך לרשות הרבים. אסור, רק במות הגשמים מותר. כי הגשם סוחב את הכל. אבל בקיץ אסור. אבל מי שאינו רשאי. אז יש שרצו להוכיח שאסור להזיק כי אתה משלם. מה זה קשור? אני סגור בחדר ואני לא יכול לשאת. הדלת מקלקלה. אף אחד לא יבוא. אני שובר את הדלת, אני אשלם. כמה זה עולה לתקן דלת? 100 שקל. יש לי פגישה של 100,000 שקל. מותר לשבור את הדלת או לא? חיפשו הרבה, ובסוף הוכיחו שאסור. ואהבת לרעך כמוך. זה הכל וויניק הגדול, שהכל נכנס בפנים. מה? אבל זה לא הנושא שלנו אם מותר להזיק. זה חקירה אחרת. בדלת כזאת אין לה אבטלה אחר כמוך, כי מה? חייך וחייך. מה זה חייך? הוא לא ימות. לא חיי, אבל הדברים שלי, הפגישת עסקים שלי והדלת שלך, הפסיקת עסקים שלי קודמת לדלת שלך. זה נכון. זה יותר כסף. חייך, קונים חייך וחייך. ואני, אחד אומר, תעשה לי חסד, תקנה לי דלת. לא, אני צריך ללכת לעסקים. אבל פה זה משהו אחר. פה אתה מקלקל לו את הדלת. זה לא קשור חייך. אם כבר תדמה לבבא קמא דף סמך, האם מותר לאדם להציל את עצמו במות חברו? האם מותר לי, אני חולה, וניתוח, חולה כסף, אז אני גונב כסף. אומר התוספות, מותר אם אתה מחזיר. טוב, בגמרא כתוב אסור. תוספות אומר אסור, אבל אם אתה מחזיר זה בסדר. ורש"י אומר לא, גם אם אתה מחזיר אסור. אז מה?
הוא ימות וזה... אל תדבר כזה פתטי. הכסף של השני, מבחינתו לא קיים. לא קיים, אומר רש"י. כל מה שאנחנו דנים, מותר לחלל שבת וזה, זה עם ריבונו של עולם. אבל לא עם חברו. פשוט הרדווז. עם אקדח, אם אתה לא חותך לחבר שלך יד, אני יורה עליך. והוא יירה, הוא יירה. הוא יירה, הוא יירה. למה הוא לא חותר בעצמו? כי הוא בחדר אחר. מותר? לא. אומר הדבז. ודאי שלא. הוא גם מצרף שהתורה דרכי הדרך אינו ותראה שלום לא יכול להיות דבר כזה. או, שאלה עוד יותר. תחתוך לעצמך את היד או אני הורג אותו. אם אתה לא חותך לעצמך את היד, אני הורג אותו. לפיקוח נפש, עוזר, יום. אומר, הדבז לה. קיצור, יצאת בזול. טוב, שלום.